טוב, אז היי לכולם, ועכשיו אני רוצה להראות לכם דוגמה קצרה של איפור נחמד, אפשר לעקוד, ואם תתרגלו אתם תוכלו לעשות את זה לא רק לשנייה אלא גם לעצמכם, זה מאוד מאוד פשוט. אני אלמד אתכם כמה שיטות. אז תסתכלו, יש לי כאן איפור מקצועי, אתם לא יכולים לראות איפור מקצועי, הנה כזה, שנפתח ונעדיף קודם כל ניקח את המברשת, זה פחות מסתבר על פנים, מול המראה אפשר לעשות את זה ככה ולהבריש את כל הפנים ככה. אם יש לכם פצעים על הפנים שכמו צריך להסתיר או מנשים שלא לכם, שימו במקום זה מייקאפ, אבל שימו לב לבנות זה לא כזה טוב בגלל שזה יותר מבוגרות, אז כמובן עדיף שתשתמשו בזה רק מתי שבאמת צריך ורק איפה שאתם צריכות להסתיר ולא על כל הפנים. אז הברשנו טוב את הפרצוף שלנו, אז אנחנו ניקח מקור ניקח עיקרון קודם כל, עד לכאן ותראו ולהמשיך אותו עד לפה, עד לכאן, ניקח את זה יראה וממש מעט הנה, ככה יש לנו עיקרון מושלם. עכשיו תסתכלו בבקשה, יש לי כאן עיקרון כזה, מברשת כזאת לעקור מבד, ובינתיים אנחנו נשתמש בה. ניקח מברשת כזו, אם יש לכם תמונה זה גם בסדר. קודם כל נתחיל באיפור עדין, אנחנו נוצאים איפור עדין כי זה עושה לנו קטנה, כי לא יודעת מצפים את זה לא עושה, ורק פה למטה נעשה ככה בצבע הזה בשתי העיניים. שימו לב איזה צבע זה, זה הצבע הזה, אם כבר לקחתם איפור עדין, אז תשימו אותו קצת יותר, שיבלוט לפחות, לפחות שירגיש את המקורות, ואחר כך אנחנו לוקחים צבע עדין יותר, תסתכלו אני אפילו יכולה להראות לכם, אחד, צבע הזה, צבע הזה אני אקח אותו ובעצם מה שנעשה זה נלך לכאן ככה עד לכאן עד לפה, עוד מהצבע במקום שוב פעם בשתי העיניים לעשות אותו דבר. וכאן
שלנו פה, ככה מלמעלה ממש מהצבע, ככה. אז עכשיו ניקח את המגרשת השנייה שלנו. עכשיו ניקח את הצבע הזה, תסתכלו. למרות שזה לכאן, ששמנו עכשיו נשנה את הצבע הזה, אתם רואים? ונבריש אותו ממש איפה של קורה וקצת למעלה. בכוונה אני עושה את זה לאחר מכן שהיה לעצמי נקים את זה. עכשיו לוקחים צבע ורוד מוצץ, הנה כזה צבע כזה, ותראו פשוט עוברים על העיניים ככה, אנחנו ניקח אותו וכל העין, והנה האיפור שלנו. עכשיו יש את הרשת הזאת של בלבוד, ואני לא יודעת מה לגבי להשתמש איתו כי פחות רואים, זה יותר סרטון, אבל אם אתם לא רוצות שזה יבלוט לכם, אז תשימו אותה. אנחנו משאיר מהצבע, אני קניתי את האדום, ממש טוב שזה, לא שזה רפואי, שזה מיועד בשבילי סרטון, אבל פשוט משאיר מהצבע של האחד. אם לא, אז יש אודם כזה. נשים ככה עכשיו יש גם את הליפסטיק הזה, כזה עכשיו אל תעשו מה שאני עושה כי אני שמה אחד מעל השני, לפעמים אל תעשו, פשוט תזכרו אחד מהם. טוב, אז עכשיו ניקח את המברשת הזו גדולה יותר, ואיפה שהצדדים ונעזר כל הרביעה הזאת נעשה ביחד, פשוט להבריש ככה. טוב, אז עכשיו מה שנעשה הוא כזה דבר, ניקח מכחול כזה דק, וגם נעריך למכחול יותר. סליחו לי בבקשה. יש גם עלמים כאלה, בחברה מאוד טובה. זה מספר 358, הסוף עליו. באמת. טוב, אז נשתמש בכל זה. הנה, בבקשה. אנחנו נרטיב מעט מים, שיהיה מעט ממש לך, ממש טיפונת אבל. ונבחר איזשהו צבע שאנחנו רוצים לשים מתחת לעין. נבחר איזשהו צבע כל סיפור כזה. הנה אפשר להתחרט. יש לי בלי נצנצים וחייב נצנצים כל הזמן. יש לי את הצבע. הנה. תסתכלו. יש ככה תוכנית. פשוט מתחת לעין להסתכל למעלה.
וככה אנחנו מרגישים לאט שזה רצוי, אבל בעצם זה כל המטרה של זה. ובינתיים יש לנו ככה לעבור. עכשיו אחרון חביב, אני חושבת, מה לא טועה, זה המסקרה. עכשיו תסתכלו איך עושים מסקרה. קודם טוב להתחיל מהריסים התחתונים כדי לא לשים יותר משתי שכבות של מסקרה. אם אפילו זה צורך, תסתכלו בשכבה אחת. נתחיל למטה. נבשים מלמטה למעלה. ועכשיו כאן יש לנו שתי שכבות של מסקרה, וככה כבר נראות אחרת. אותו דבר בעין שנייה. יופי, ואני חושבת שסיימנו, אז להתראות.